חזרנו אליכם, אנחנו כאן שישי שמח עם ילדי עמותת חיים המופלאים והעיקרים והמשפחות, עם הרבה הפתעות ודברים טובים, עם משה פרץ אחד ועם כותבת אחת המוכשרות שיש, לא לבד, גם עם אמא חנה. תעשו הרבה מחיאות כפיים לדנה לפידות. רק ואך טבעי שאחרי שמשה הצעיד אותך לחופה ביחד עם בעלך, עם השיר אני נשבע לך, שגם תכתבי סוף סוף למשה, נכון? אז וואו, אני אומרת שהכל זה רצה אלוהים. אני ומשה מכירים הרבה שנים, אפילו לפני שהוא התפרסם, אני חושבת, זה היה בהתחלה כזה. בדיוק יצאתי משוגעת 2008, משה מאוד אהב את השיר, וככה איכשהו דרך חברה, לא משנה, סיפור מאוד גדול. וכשהתחתנתי, אז ישר אמרתי, אוקיי, אני, מי יציד אותי? אני כל היום מצידה לחופות, אז מי יציד אותי לחופה? וזה היה נראה לי הכי טבעי שזה יהיה משה. וזה היה משה. כן. כפיים, זה בסדר, אפשר לתת כפיים. כן, כן. בואי נדבר רגע על ברצלונה. כשכותבים שיר כזה למישהו שברוך השם מאושר, שמח בנישואים, ובכל זאת שר שיר געגוע ושיר פרידה, בעצם זה ברצלונה, ככה לפחות באוזניים שלי, באמת פשוט שיר אדיר. תודה רבה. אני חושב שהשיר הזה, שאומנם הוא רק שבוע בחוץ, לדעתי עוד לא התחיל לתת את סימניו. איך כותבים ומתאימים למשה שיר כזה דווקא? האמת היא שאני אגיד לך משהו. קודם כל במוזיקה, ואני גם יודע, בטוח משה בתור יוצר ענק, יודע שאין חוקים לאף אחד. אני כותבת המון, המון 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 המון, ואני כותבת מהבטן. אני אף פעם לא יודעת לאן זה אני יכולה, אחרי שזה כבר גמור, לחשוב לאן זה ילך, אבל ברצלונה זה שיר בתכלס מאוד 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 כואב לי, על חוויה שאני אחשוף אותה, כי אני כזו. זה שיר בעצם על חבר מאוד מאוד טוב שהיינו יחד בברצלונה. זה היה טיול מהסרטים, זה נחשבת הזיכרון הכי טוב שהיה לי מהחבר הזה, ובמקרה החבר הזה הייתה לו אהבה באותה תקופה, ולא כל כך ידענו, אבל הוא היה חולה במחלה מאוד קשה. ואחרי הטיול בברצלונה המחלה התפרצה מאוד חזק, והוא איבד את האהבה הזו. וככה, והשיר הזה בעצם נכתב בהשראת הדבר הזה, ולי יש טבע כזה, אני לא כותבת במודע. ואחרי שכתבתי את השיר, הבנתי בעצם על מה השיר הזה, וזה מצחיק שזה מתקשר ליום הזה. אבל זה השיר, וזה הכאב שלו, ואני גאה ומאושרת שזה הגיע לידיים של משה. לא טעיתי, כי הבחור הזה הוא פשוט עילוי. הוא עילוי, באמת עילוי, והשיר הזה לדעתי עשה לו פלאים בתור מבצע, בתור אומן, והוא פשוט לקח את זה, ואתה יודע, הוא עבד גם על כל תא, והוא התרגש, היה איזה פשן באולפן מטורף. טוב, זה משה, לא יודעים, הוא פשניסט רציני. ככה אנחנו. לא, אבל במיוחד בתהליך של, של העשייה של השיר הזה, היינו ארבעה אנשים ביחד, היא בעלה ואני ותמיר, ותמיד כל משהו שקרה והתרחש ואהבנו את זה, אז כולם התלהבנו, וזה קרה לי באלייך, את האמת אני אומר לך, וזה קורה לי עכשיו עם השיר הזה, וזה עניין של זמן, אבל זה מאוד מדבק. אני בחיים לא אוהב לשמוע את עצמי באוטו, ואני מחזיר את השיר הזה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ורק רוצה לומר לך תודה, כי זו מתנה אדירה, באמת. קודם כל באהבה, באהבה גדולה, ואני שמחה שזה ככה, ואיזה כיף שכל דבר טוב. מגיע למקום שלו. דנה היא מעבר לזה שיוצרת מופלאה, היא גם זמרת גדולה, ערב ערב זוגות ברחבי הארץ נחשפים לשירותיה כזמרת שמלווה לחופות וסלואים, והיא מבצעת לא רק את השירים שהיא כתבה, אלא גם נגיד יניב בן משיח, להינשא הלילה, היא שרה, שאין דברים כאלה. תודה. והיום היא תחזיר לך את מה שאתה שרת לה בחופה, היא תשאיר לך פה.
וכמו שאני מכיר אותך ואת שמוליק, תוך שבוע כל המדינה תרצה שתשאיר להם את זה בחופה. האמת היא שיש לזה כבר גרסה. כבר יש גרסה. יש, כן. גרסתת אותו. לא, אני פשוט, זה פשוט ככה, זה מה שקרה. והאמת היא שכשאמרו לי לבוא לפה ולשיר, אז אמרתי, אוקיי, אז אני באתי לכבד את משה, כי מגיע לי משה. אז אני רוצה לכבד אותו בשיר שלו. אני נשבע לך. תנו במחיאות כפיים לדנה לפידות. בבקשה. רגע, אני יכולה ללכת לשם? כן, בוודאי, הבמה שלך. תודה. דנה לפידות, יא רבי. תנו לה הרבה מחיאות כפיים, תודה רבה לדנה ולשמוליק היקר. יאללה, משה, נזכרתי ברגע הזה. ותודה רבה, דנה היקרה, שבאת לפה מבאר שבע במיוחד. מגיעות לה הרבה מחיאות כפיים לדנה.